דיבור חי, מפגשים קצרים של לב עם לב במסגרת פסטיבל הגברים חי במאי. היי, נעים מאוד. אהלן, מה נשמע? נעשה כאילו אנחנו לא מכירים מקודם. אז אני יושב פה עם אסף, שגם לא קוראים אסף, ואנחנו לומדים יחד הנחיית מעגלי גברים. ויש לנו, אני מרשה לעצמי להגיד, חיבור מעניין וטוב במסגרת המעגל. ככה נקשרנו. לגמרי. וטוב שבאת לפסטיבל. שיש לי פה עם מי לשבת ולדבר בין טייקים. מאיפה אתה בארץ? אני ממושב תל עדשים. אוקיי, מה עושה בחייך? אני ממיין אפרוחים של הודים, ואני מגדל זיתים וקרמבולה. אנחנו עוברים על הממיין אפרוחים של הודים כאילו זה מהנדס תוכנה באינטל, כן? כאילו רגיל, אהלן. מה זה אומר? דרך אגב, מבחינתי, אין לי מושג מה זה אומר להיות מהנדס תוכנה. בטח. מיון אפרוחים של הודים. הודים זה עוף שמגדלים באופן שונה את הזכרים ואת הנקבות. אוקיי, אבל מגדלים, לא... מגדלים גם את זה וגם את זה, נותנים להם תזונה שונה. בגדול. הזכרים הם גדלים למשקל של 18 קילו ואז שוחטים אותם, והם הולכים להיות פסטרמה. והנקבות הם מגיעים עד 9 קילו פלוס מינוס, והם הולכים להיות שואר. אוקיי, אז מגדלים אותם זו מילה גדולה. מגדלים אותם to a certain point. בדיוק, וכדי חלק מהתהליך של ההתייעלות, מבחינת התזונה שנותנים להם ואיך שמגדלים אותם, צריך מישהו שהם בוקים והם עדיין חמודים וקטנים וצהובים, ובתחילת חייהם צריך שמישהו יגיד זה זכר וזה נקבה, ופה אני נכנס לתמונה ואני אומר, יש לי את המיומנות הזאת, שיש מעט מאוד אנשים בארץ שיודעים לעשות את זה. הם אפרוחים של הודו, הם צהובים, הם גם צהובים בהתחלה? הם צהובים והם מצייצים והם חמודים. זאת העבודה. בן כמה? בן כמה מה? בן כמה אתה? אני? 49. יאללה. אז אנחנו ניקח לנו איזה 10 דקות מגניבות כאלה, כיפיות, ונעבוד עם הקלפים, אם בא לך. בא לי, ולפני זה אני רוצה כן להגיד לך, שאנחנו אחרי שיחה בחוץ. נכון. אבל מהרגע שהתיישבת על הכיסא, משהו בעיניים שלך נדלק, וזה נורא כיף לראות. מה אתה אומר? עכשיו אני אבכה בגללך. זה מרגש אותי מאוד. אותי מרגש שבשבילי העיניים שלך נדלקות. אז גם במקרה הזה, אנחנו נלך על הקלפים של אסף דויטש. אני כל כך שמח שהוא היה המרואיין הראשון שלי, כי הוא פשוט, כאילו, אני התכוונתי לעבוד עם שאלות שהבאתי, ועם קלפי מרלין, אמרתי, אולי זה כזה, מי שמכיר, זה גם קלפים כאלה של מסרים. ואז הוא פתאום אמר לי, אני עושה קלפים כאלה, והביא לי חפיסה כזאת מתנה, וזה פשוט נפל לי כפרי בשל, בדיוק מה שהייתי צריך. אז קטגוריות הן עין טובה, סקרנות וטריגר. לבחירתך. הם כולם, מהעבר מהיר עליהם, הם קלפים מרתקים. אני אלך על עין טובה. יאללה. מערבבים? איך זה הולך? מה שאתה רוצה, קלפים. תמיין לי לזכרים ונקבות רק. אני מערבב את הקלפים עם היד שאני לא טוב, מהיד השמאלית, כדי שאני אהיה יותר מרוכז ולערבב אותם, להכניס להם את האנרגיה שהם נדרשים. בוא נראה מה יצא. מה המתנה הכי משמעותית שקיבלת בחייך? למה היא הייתה משמעותית בשבילך? אני אנשום כדי שהבינו שאנחנו עדיין בשידור ושאין איזה בעיה בפלייר של המאזין.
האמת שמה שעולה לי, קופץ לי לראש בתור אחת המתנות באמת המשמעותיות שקיבלתי, זה בדיוק מה שדיברנו עליו קודם. על החוויה שהייתה לי עם הריברסינג בפעם הראשונה. שדרך הריברסינג, שחוויתי את זה בפעם הראשונה, זה מבחינתי היה ללכת לנשום במשהו שלא האמנתי בו, זלזלתי בו, בחיבור לאתמול התנסיתי עליו. רגע, בוא ניקח אותך, כי רוב המאזינים לא ישבו איתנו על הקפה. סיגריה והקפה בחוץ, אז אני רק אכניס אותם לתמונה שאתה בעצם בת זוג קודמת שלך? או... כן, זו הייתה בת זוג שאני ואשתי היום היינו חברים במשך 2 פלוס מינוס, ואז נפרדנו. כשנפרדנו לי הייתה חברה חדשה, בחורה יקרה, וטרינרית. זה מעניין שמכל הדברים שיש לי להגיד עליה, אני בוחר להגיד שהייתה וטרינרית, כנראה הרגשתי אולי באיזשהו מקום שאני הייתי איזשהו סוג של כלב שצריך טיפול. וואו. אם אתה רוצה טריגרים. מה השם שלה? גלי. למאזינה גלי. סתם. והיא בעצם לקחה אותך כנגד, לא כנגד, אבל קצת out of the blue לסדנת ריברסינג. אמרה לך, אנחנו הולכים. היא הלכה, אני הייתי בקטע של מתנגד, אבל היא הייתה מספיק חזקה כדי להגיד הולכים, ואני התמסרתי, אמרתי, אוקיי, זה מה שאת רוצה, בסדר, נעשה את זה. כן. ממקום של ריצוי, או ממקום באמת של קצת סקרנות לא, לא, היה שם הרבה סקרנות, אני חושב שמאוד פחדתי מעולם שלם שעשוי לעניין אותך. שאני עלול לאבד בו שליטה, ועלול לקרות שם משהו שאני לא יבין. ובאותה תקופה אני הייתי מאוד מאוד בן אדם שצריך להבין את הדברים כדי להרגיש שאני שולט, ואני יודע איך להוביל את החיים שלי, ופתאום לעשות משהו שהוא עלול לגעת שם באזורים שאין לי מושג לאיפה זה ייקח אותי. אתה לא יכול לדמיין איך זה ייראה. איך זה ייראה, אין לי מושג, כאילו קראתי קצת מה שהייתי רב, כאילו כל מה שאתה קורא על זה, זה כאילו, אתה עובר חוויה משמעותית, וזה יכול לקחת אותך לחוויה אתה יכול לצאת מהגוף, ואתה יכול אולי לעבור חוויה של זיכרונות, ואולי אני לא כל כך רציתי גם שיעלו זיכרונות, כאילו לא ידעתי מה הולך לעלות שם, וזה בכאילו להיכנס לאיזה משהו שאמרתי לעצמי, אני לא בטוח שאני רוצה את הדבר הזה. אבל היא הייתה מאוד בעניין, ואני כנראה הייתי צריך בדיוק אותה, כדי שתגיד, אני בעניין עם הביטחון, שאני לא הולכת לוותר לך על הדבר הזה, אני רוצה, ואתה בא איתי. כן. ואמרתי, יאללה, בוא, יהיה מה שיהיה. והגענו למצפה שלם, שזה נמצא מעל ים המלח, עם נוף מטורף. בדיעבד, אחרי זה שקצת נכנסתי לעולמות האנרגיה וכן הלאה, אז גיליתי שים המלח מעבר איזשהו המקום הנמוך ביותר בעולם, הוא גם נחשב לאחת מהנקודות האנרגטיות בעולם. ושם נשכבתי לנשימה ראשונה בחיים, שאין לי מושג מה זה הדבר הזה, בתוך קבוצה, שבדרך כלל גם נשימה בקבוצה, זה אני יודע היום, היא הרבה יותר עוצמתית וחזקה מבחינת החוויה. והתחלתי לנשום. שהחוויה בהתחלה היא לא קורית שום דבר. זאת אומרת, אני נושם ונושם ונושם, אני כאילו מרגיש קצת זרמים בידיים, אני מרגיש איזשהו כאבים, באיזשהו שלב הרגשתי ממש את המפרקים שלי בכאילו מתהפכים, כאילו כאב, וואו. כאב, שההנחיה אמרה לנו, מה שלא קורה אתם עוברים דרך זה. אתם עוברים דרך זה, אסור לכם לזוז. יש לכם זבוב שמטייל לכם פה על השפתיים, רק תנשמו. תגידו לזבוב, וואו, מה הבאת לי את האנרגיה הזאת? כאילו תהיו בהוקרת תודה ותחזרו להתרכז בנשימה עצמה. כן. ותנשמו, רק תתבוננו במה שעולה. ובתוך הנשימה הזאת, אחרי שעבר השלב של הכאב, והתחושות האלה של שום דבר לא קורה, ואתה שומע כל מיני אנשים לידך, כאילו בוכים ונושמים בצורה כזאת ואחרת, ואתה אומר,
מה זה השטויות האלה? לאיפה נפלתי? מי זה הפסיכים האלה ואיך נתתי לה לגרור אותי לפה? פתאום... זה מה שעלה לך, לא... כי, אתה יודע, מישהו אחר יכול לשבת פה ולהגיד, חשבתי שאני עושה משהו לא בסדר. לא. אתה אומר מבחינתך, זו הייתה חוויה של, וואו, אני לא שייך, הם משוגעים. הם משוגעים, אני לא מבין מה אני עושה פה, פרט לסבול, אני כאילו... אחלה, הם עשו לי איזה שינוי בזה שהם מסבירים לי איך לנשום. כן. עשו איזה שינוי בכמות החמצן והסיור בדם, ואני כאילו כנראה חווה את החוויה הגופנית של האירוע. מתי חוזרים לחדר? כן, בוא נחכה רק שזה ייגמר כבר, כי באמת, מין תחושה כזאת. ואז באיזשהו שלב, אני פתאום עולה בי אח שלי. ועם אח שלי, יש לי רקע של סיפור של חוויה שאני הייתי קורבן לאלימות שהוא היה כלפיי, ואני הייתי בחוויה שלי ילד שהוא קיבל מכות, הייתי מוכה, מושפל, חוויה קשה, שאיתה גם הסתובבתי בעולם, מבחינת הזאת שהרבה מלא לאבד שליטה, זה היה כי אחת מההתמודדויות שלי מול אחי כדי לנפץ את המקום האלים שלו כלפיי, היה זה שאני הייתי, ברגע שהבנתי שאני בעצם חווה אלימות ממנו כי אני קורבן, הייתה להגיד, אוקיי, אני מוכן לאבד שליטה בפעם הבאה שהוא אלים כלפיי, ואני אהיה אלים. אני כאילו יאבד את זה לחלוטין, אני לא אהיה בשליטה, ואני הייתי מאוד מאוד אלים כלפיו. זה קרה, זאת אומרת, זה לא באיזושהי פנטזיה. קרה. אני בחוויה שלי, העיבוד שליטה, הוא יוצא ממני מפלצת. יוצא ממני משהו שוואו, אסור שהדבר הזה יצא. נכון שהגעתי לקצה כדי להוציא את הדבר הזה, אבל מאז אני בשליטה, אני לא נותן לדבר הזה לצאת, ועכשיו לשכב פה לנשום, זה כאילו סיכון שיכול להיות שהמפלצת תגיע, אני לא יודע מה יצא פה. איזה שדים, ואני יודע שיש בתוכי שדים. ואני הכי עולה, ואני פתאום מסתכל או יכול לראות את החוויה שהוא אלים אל מול המקום שאני קורבן, שאנחנו בעצם, שנינו בעצם פעלנו והתנהגנו הנקודת התחלה שלכם היא זהה. בדיוק. כל אחד הגיב לזה שההורים התגרשו. אבא שלי, היינו בקיבוץ, אבא שלי עזב את הקיבוץ, היינו מגיעים אליו פעם בשבועיים, אז להבדיל מהיום שיש משמרות משותפות וכן הלאה, הפעם זה היה מאוד, נישואים, כאילו פרידות וגירושים זה היה הרבה פחות נפוץ, ומי שהיה אז כאילו פעם בשבועיים לסוף שבוע היינו מגיעים לאבא שלי, ושאר הזמן היינו בקיבוץ, היה הורה ראשי. הורה ראשי, שבקיבוץ מלכתחילה, אני הייתי בלינה המשותפת בקיבוץ, זאת אומרת היינו מגיעים להורים לטובת העניין לכמה שעות בערב, או אם אנחנו רוצים, אם לא, ובשאר הזמן היינו במה שנקרא בחברה, או בבית ילדים, או זה לא חוויתי איזו הורות, אתה יודע, שהיא מאוד... אבל כשאתם מחוץ לזמן עם ההורים, אתה ואחיך אחד עם השני כל הזמן? לא, אנחנו לא כל הזמן אחד עם השני, אבל כשאנחנו ביחד, יש הרבה מאוד אלימות שיוצאת אליי. ובעצם כשאני, כל עוד אני הייתי בתור נער וילד או נער שסבל מהאלימות, אני הייתי קורבן והייתי חסר ביטחון והייתי מאוד קורבן עם כל מה שזה אומר. ופתאום ששכבתי לנשום את הנשימת ריברסינג, פתאום אני הייתי יכול לראות את זה שגם הוא, בדיוק כמו שאני קורבן, גם הוא קורבן לאלימות. זאת אומרת שהדרך שלו להתמודד עם הפרידה של ההורים והגירושים והפירוק של המשפחה ושל החלום ושמה שזה עשה לנו, היה שהוא לקח את המקום האלים והתוקפן, באמירה של השליטה שלו, לי זה לא יקרה, אני שולט, אני מי שחלש וזה, אני לא אתן לעצמי להיות המקום החלש. ואני לקחתי את המקום הנפגע והפגוע ובעצם לקח את המקום השני. ופתאום שנפל האסימון הזה תוך כדי הריברסינג, פתאום נפל שם איזו תובנה שוואו, אנחנו בעצם עברנו אותה חוויה, פשוט כל אחד לקח תפקיד אחר. ומה אתה מרגיש באותו רגע? ובאותו רגע הלב שלי נפתח. הלב נפתח ואני מוצא את עצמי בתוך הריברסינג, שאני בתוך מערה שהיא מלאה במים, ואני שוחה בתוך ים של אהבה, ויוצאת ממני אהבה לאחי ולמשפחה ולעצמי,
ואני... זה חוויה של אושר, שלא... כל מה שאני אנסה לתאר את זה במילים, זה אידיוטי לחלוטין, אבל זו חוויה מאוד דומה למי שלקח פעם סמים. אתה על טריפ ממש טוב של אהבה, MD או בסגנון, ורק מלנשום. ובתוך החוויה הזאת שאני בעצם ממש עובר תהליך של סליחה, אני סולח לאחי, אני אומר לו, וואו, כאילו, אני אף פעם לא ראיתי את זה ככה. תמיד הסתכלתי את זה מהמקום של הקורבן, ולא ראיתי את המקום שלך בכלל, ואני מחבק אותו. ואני ממשיך לנשום, ואני כאילו מרגיש פתאום את האוזן שלי נוזלת. וזה מוזר, כי זה פתאום אתה בתוך איזה סרט כזה בראש, ופתאום אתה מרגיש משהו מאוד מאוד פיזי של האוזן נוזלת, ואני עוקב אחרי הנזילה הזאת, ובעצם אני קולט שאני בבכי עמוק, כאילו בכי של הנשמה שהיא בוכה, אני אפילו לא יודע על מה, אבל היא בוכה את עצמה בכמויות של שטף, שבעצם אני שוכב, אז זה נוזל לאוזן, ואני בוכה, והנשימה הזאת נגמרת, ואני אומר לעצמי, יום יבוא ואני אלמד את השיטה הזאת כריברסינג. ולמדתי את זה וריברסר, אבל מבחינת נקודה ששינתה לי את ההסתכלות על החיים, ומוכנות פתאום לגעת באזורים שלמים שעד אז לא הייתי מוכן לגעת בהם, של הנפש, של הרוחניות, של המקום של אהבה וחמלה, ופתאום לראות את אחי, שעד אז באמת זה היה, לא דיברנו, זה היה כאילו מעבר להרי החושך. זה פתאום שם הכל נפתח, וזה היה מקום שפתאום דרך הריברסינג נפתח לי עין טובה לעצמי, אבל בדרך זה פגש בעצם את אחי, וזה אפשר לי לעשות תהליך שהוא התחיל שמה, והיום אני והוא חברים טובים. מה אתה אומר? חברים טובים. שרציתי לשאול באמת איפה זה... חברים טובים שיש לנו את ההומור שלנו, ויש לנו את הערבים שלנו. עכשיו, השבוע אני פה, שבוע הבא אנחנו באיזה... סיפרת לו על החוויה שעברת? כן, כן, הוא מכיר את החוויה. הוא לא חווה ריברסינג. הוא עדיין במקום לדעתי לא מוכן להשתחרר. אני מאוד מקווה שיום אחד הוא יהיה מוכן לעשות את זה. אני חושב שזה עושה לו מאוד טוב. אבל זו נקודה בהחלט משמעותית מאוד בחיים שלי שהביאה לי שינוי גדול. היום אתה מטפל גם? לא, אני לא מטפל. אני מדי פעם עושה טיפולים לאנשים נקודתי, ועושה נשימות. היום במקרה הגעתי לפה, ממש חצי דקה לפני, כאילו, חצי דקה אחרי שהגעתי לפה, היה אמור להתחיל פה ריברסינג קבוצתי, וראיתי את יונתן, והוא אמר לי, אהלן, שאלתי אותו מה יש, אז הוא אמר, יש עכשיו ריברסינג? אמרתי, עזוב, ריברסינג אני מטפל, אני לא צריך. אז הוא אמר, אתה מטפל, הם צריכים פה תומך, הלפר. והתגובה הראשונה שלי הייתה, תעזוב אותי, לפני חצי דקה. באתי לפני חצי דקה, לא באתי לטפל באף אחד, באתי ליהנות מהאירוע, לא באתי בתכנון וזה, ואז שנייה אחרי זה אמרתי, רגע, יש פה... זה בעצם אותה הזמנה בצורה אחרת קצת. בדיוק, יש פה הזמנה של העולם, בוא תן מה שיש לך. אמרתי, יאללה. נהנית? היה כיף. היה בהחלט כיף. כמה זמן לא עשית את זה? קבוצתי? קבוצתי לדעתי, פעם אחרונה שעשיתי בערך שנה. יש משהו מאוד שונה כשאתה מוביל ריברסינג, לבין זה שאתה תומך, בטח עם מישהו שאתה לא מכיר, ולא יצא לפני זה לתאם שיטות או עבודות, אז יש משהו מאוד מסקרן בלראות איך מישהו אחר מעביר את זה, ומה הדגשים שלו, ואיך הוא עושה את זה. אז זה היה לי חוויה מהממת. אני חושב שאחד הדברים שתמיד מדהימים אותי, בתוך החוויה של ריברסינג, זה שאתה רואה שאנשים עוברים תהליך שהוא יכול לנוע בין אנשים שיקומו ויגידו, לא הרגשנו כלום, או אפילו אתה רואה אנשים שנשכבים הצידה ונרדמים, או... זה כאילו
התהליך בכאילו הוא לא מתאים להם, עוצר ברמה לא מודעת, לא תמיד זה ברמת המודע. ויש אנשים שאתה רואה את הנשימה נכנסת להם ממש עמוק, וזה יכול לבוא לידי ביטוי במנח של הגוף, בצורת הנשימה, בדמעות, במה שיוצא מהם אחרי זה, במה שהם משתפים, אבל זה תהליך שהוא, יש בו משהו שהוא מאוד פותח את הלב, ואני חושב שאחד החוזקות המדהימות של התהליך הזה, שב-99% מהמקרים, מה שאתה מקבל בזמן שאתה נושם, הוא מדויק לך לאותו הרגע. זה לא יותר מדי, זה לא פחות מדי. לפעמים אתה אומר, וואלה, לא הרגשתי כלום. לפעמים אתה אומר, וואלה, רק עלתה בי איזו תמונה או זיכרון, או לפעמים זה איזשהו, באמת, חוויה חוץ-גופית. כנראה זה מה שהיית צריך. זה מדויק, וזה במידה. ומהבחינה הזאת אני תומך גדול למי שלא התנסה, ומהבחינה הזאת, אם אתה לא התנסית, לכו תעשו. אם אתה לא סובל מאפילפסיה, או אין לך ענייני שליטה, שאתה פריק של שליטה, כי אז בדרך כלל מאוד קשה לשחרר שם את השליטה על הנשימה, וכן ואז אתה מאוד מוחזק, זה בהחלט מקום שהוא מגלה עולם. אספוש. כן, זהו, עברו 10 דקות. עברו יותר לדעתי. וואי, תמחוק. יש פרוטקציה לאנשים שמקורבים למגיש. אני אוהב אותך באמת. גם אני אותך, אתה איש יקר. ואני שמח שאתה בחיים שלי, ואני מאחל לך, אתה יודע, אומרים להפריד את הטפל מהעיקר, אני מאחל לך הפרדה בין נקבות לזכרים בהודו, איכותית ומטיבה. טוב, אנחנו עוד פה בפסטיבל. אני בדרך כלל מזמין מי שיושב פה, במידה ומישהו שמע אותנו ורוצה לדבר איתך, משהו ידהד, פתאום רוצה להמשיך איתך את השיחה, אז אני מזמין אנשים לתת את הסושיאל שלהם או משהו, ואם בא לך כמובן, לא חייב. באהבה. אבל אם כן, אז איך מוצאים אותך? בגדול אני בתל עדשים, אני לא פעיל ברשתות החברתיות. שער בשער הצהוב. כאילו, אם אתם שם, אם במקרה אתם עוברים לתל עדשים. לא, אבל פייסבוק, יש? יש, אני לא פעיל. אני פעם אחרונה שהייתי בו, באמת עבר הרבה זמן. אשתי מדי פעם, היא כותבת הרבה בפייסבוק כל מיני דברים ושירה וכן הלאה, אז מדי פעם אני נכנס, כי היא אומרת לי, תגיב לי. אבל מעבר לזה אני... מה השם המשפחה שלך, אגב? אנוך. אנוך, א' נון ו'. חף סופית, זה בא מחנוך, שהם הגיעו לארץ, העברות הפך את זה לאנוך. לא שאלת, אבל אנוך זה בא מחנוך, שחנוך היה אחד מ10 הצדיקים שעוד בחייהם עלו השמיימה. מה אתה אומר? אני כבר עבר 10 דקות, אז אני לא אספר לך על מה, אבל... תודה רבה, יקירי. בשמחה, אתה איש יקר. Goodbye, goodbye, goodbye blue. I mix my joy and sorrow living as I choose. Goodbye, goodbye, goodbye blue. I haven't got a thing to